ההרצאה הראשונה, אנחנו מזמינים לדברים הראשונים, אנחנו מזמינים את הרב אבלסקי, רבה של מולדביה, אחד מהראשונים שעסק בגילוי מלך המשיח והגאולה כבר לפני שנים רבות. בבקשה. אהוביי, אחיי ורעיי, שמענו עכשיו מפי הרב זמרוני שיהיה אחר כך זמן או אפשרות לכל מיני הצעות. אני חושש שיכול להיות שאני מתפרץ בדלת פתוחה, אבל הייתי צריך לומר, לפתוח גם בזה. קודם כל צריך לברך על התכנסות זאת ועל היוזמים והמארגנים שבראשם עומד הרב זמרוני. יחד עם זאת, עלינו לדעת שהתכנסות חד פעמית זה חלש מאוד. חייבות להיות התכנסויות נוספות. ולא רק התכנסויות, חייב להיות קשר תמידי. על כן ברור שצריך להיות מישהו העומד בראש העניינים, קראו לזה הנהלה, עובד, איך שאתם רוצים. מכיוון שאין הזמן גרמה עכשיו, אני הייתי מציע שאנחנו כולנו יחד נמנה את הרב זמרוני כיושב ראש, כמזכיר, כאדם שפועל בזה, ואחר כך כאשר הוא ימצא לנכון מתי לעשות את זה, מתי לכנס, מתי לעשות בחירות יעשה, ובינתיים שכבר יהיה מישהו שמטפל בזה. מה שרציתי לומר, דברים אחדים. כמובן שהשליחות שלנו, העבודה שלנו היחידה שנשארה לנו, זה מה שרבינו שליטה, המלך המשיח, אמר, הדבר היחידי זה לקבל פני משיח צדקנו. ועל כן אין ענייננו לעסוק בשום דבר אחר, לא מפני שפוחדים ממישהו, לא רק זה. ובזה הייתי לומר איך אצלי בקישינב מולדובה, איך אצלנו שם מתפרסם המשיח. ויחד עם זאת, גם כאן משהו לומר. יש... לי נראה שישנם דברים שאנחנו אומרים אותם לא, בצורה לא כל כך ברורה. למשל, כאשר אנחנו אומרים היקונו לביאת המשיח, ברוך הבא, הביטוי הזה של ביאת המשיח והבא נראה לי שהוא לא כל כך מוצלח. משום שאנחנו הרי כולנו מייקרים ומדייקים בדברי רבינו שליטה, והרבי אמר בתשמ"ב, שזו ישנת ביאת משיח, היה תהיה ישנת ביאת משיח, שזה כבר היה, ולפני ראש השנה עם ג' אמר שביאת משיח כבר הייתה, ועכשיו יהיה גילוי גאולת משיח, וכן הלאה. וגם בשיחות האחרונות שלו, הוא אמר שהמשיח כבר נמצא בפועל במציאות, והוא כבר בהתגלות. מה נשאר? רק לקבל את המשיח צדקנו. על כן הביטוי שמשיח יבוא, שהוא יגיע, עלינו לזהר מפני זה. אף על פי שבשיחות של הרבי יש ביטויים כאלה גם אחר כך, וכמובן שמזה יש יניקה, כי אפשר לפרש למשיח יבוא גם כך וגם כך, אבל עלינו לומר כאלה מילים שהן לא משתמעים בשתי ביטרי אנפין, אלא רק כך ולא אחרת. אם אתה מדבר שיחה יכול להסביר, אבל מסר שאתה מעביר לעולם לא צריך להשתמש בזה. על כן לי נראה שהיקונו לביאת המשיח וכל מה שקשור עם המילים הבא שיבוא ויגיע, לגנוז את זה. מה כן? אתם פיקחים וחכמים יותר ממני, תמצאו הרבה מעלה באילו מילים לבטא את זה. יכול לכם סתם לזרוק בתור הצעה. לי נראה שצריך עכשיו להיקון כן, לתחיית המתים. וגר זאב עם כבש, והיקה ארץ בשבט פיו, יחיה אדוננו מורנו ורבינו, המלך המשיח, בוודאי שזה טוב. וכמובן כאשר אתה מעביר מסר כזה חד פעמי, חד משמעי, אז אין מקום לטעויות. ואצלי שם, אצלי בקישינב מולדובה, לא נתתי מקום לטעויות. שם אצלי ברחוב שלט גדול, תחי הגאולה, חסל גלות, תחי הגאולה. אצלי בא מישהו, הגיעו מניו יורק, הביאו שלטים מטעם כאלה קטנטנים, מיד הדביקו שם על האופיס שלי בית חב"ד, והיקונו לביאת המשיח. אני את היקונו לביאת המשיח מיד הורדתי את זה, וגנסתי. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני מדבר בקצרה מכיוון שהזמן קצר. דבר שני, ותבורכו כל אלה שייצאו אחר כך, אחרי הכנס, מן הרכבים שלהם, מן הבתים שלהם, יגנזו את הדברים של ביאת ויעשו שם משהו אחר ברוח
הזמן כמו שצריך. דבר שני, אנחנו עדיין נשמעים דברים על חזקת משיח. גם כאן אנחנו לא מדייקים במה שהרבי אמר. ביאת משיח כבר אמרנו מתי זה היה, תשמ"ב. בתשמ"ו התחיל משיח ודאי. ואנחנו עדיין מדברים על חזקת משיח. רצו להחתים אותי בניו יורק על טופס של חזקת משיח. שמותקין אחד מהפעילים שלנו, אמרתי, לא, אני לא מוכן לחתום על זה. אז מה צריך לכתוב? תכתוב משיח ודאי. אז הוא אומר, לא, לא יסכימו. אז לפחות תמחק את חזקת, שסתם משיח. הוא אומר, גם זה לא יסכימו. אז אני לא חותם. אחר כך הוא אומר לי, תשמע, אם אתה לא חותם, אז זה יכול לקלקל. לא הייתה לי ברירה, וחתמתי נבח, בזמן שאני מפורש לא סבור שזה חזקת. זה משיח בוודאי. והרבי לא הסכים כשישירו יחי אדוננו מרבינו כל זמן שהיה חזקת. כאשר הוא נכנס למשיח בוודאי, ולא בהתחלה, אלא באמצע, בעיצומו של משיח בוודאי, אז הוא התחיל לעודד שישירו יחי אדוננו מרבינו. אז מה, אין זמן פשוט, הייתי מסביר לכם שאנחנו כבר עברנו את ארבעת הסימנים שהרמב"ם מונה בחזקת משיח. אנחנו עברנו שני סימנים של משיח בוודאי, ונמצאים באמצע הסימן השלישי של הובנה המקדש במקומו. מי שלא יודע את זה, תוכלו לקחת את השיחה הזאת של בית מקדש מעט, בית רבנו של בבל, ותראו שזה כך. ואלא מה, לא צריך לפחד ללכת לפני המחנה. כולם מדברים, אני יודע על מה, אנחנו נלך לפני המחנה. תחיית המתים כבר מדברים על זה. בזה אני יכול לומר לכם שאני 40 שנה הלכתי לפני המחנה. אני דיברתי שרבי משיח משנת תשי"ד, אלה שמכירים את זה יודעים את זה. ואז הייתי ממש, אפשר לומר, בודד במערכה. היה איתי רב אברום פריז, זכרנו לברוכו. ואז זכיתי לשם שאני משוגע. יפה מאוד. והייתי 40 שנה משוגע, ופתאום התחילו כולם לצעוק יחי אדוננו מורנו רבנו. גם עכשיו, אנחנו נלך לפני המחנה, יקרו לכם משוגעים, אתם פשוט תעשו לי נחת רוח, כי אני בחברה טובה אהיה, ככה אני לבדי משוגע. מה זה? אם לא תעשו, אז שוב, אחר כך יתברר, אני הולך לבדי לפני המחנה. גם אתם תלכו ככה. במקום שליחותי, אני מופיע בעניין של משיח. כמובן שיש לי שם, ברוך השם, כבר כל המוסדות יש לי שם. יש לי שם בית ספר, יש לי שם ישיבה, יש לי שם מכון חמש, ויש שם גן ילדים, ויש לי שם עיתון, ואני חיברתי ספר בזמן האחרון, גם כן ספר מיוחד על יחיד בדור, ועל המלך המשיח, תמונה של הרבי שם ראשונה. בזה, זה כל הספר ברוסית, כי בספרים האלה, היום אין ספרים כאלה, זה רק ברוסית. לי אמרו חבל שזה ברוסית, רק ברוסית, צריך בעברית. נו, מה אני יכול לעשות? שמעת, המדים שלי מבינים רוסית. בעניין של משיח אני מופיע לעתים קרובות בטלוויזיה, ולא שאני מחפש את זה, רודפים אחריי, כתבים, עיתונים, כולם באים, מבקשים שאני אופיע בטלוויזיה. אז אני מדבר בטלוויזיה לא רק ליהודים, גם לגויים. ומה אני מדבר? בהתאם למה שהרבי אמר, שהדבר היחידי שנשאר לנו לעשות, לקבל פני משיח צדקנו. אז אין אצלי דרשה בלי משיח צדקנו. התקשרו אליי מיום שישי עכשיו, רצו אינטרוויו. מתנים תנאי שאני אדבר רק על הפעילות שלי ולא אדבר בשום אופן על משיח. אמרתי לו, זה לא יכול להיות. מה זאת אומרת לא לדבר על משיח השם? על השם ועל משיחו לא לדבר? איך אפשר לזה? עניין של כפירה אפילו. לא מוכן, אתה רוצה למתנה לתנאי כזה, אל תבוא אליי בכלל. שהם ירדפו קצת אחריי. אז שם באמת השלט הגדול, פלקט גדול, ברחוב שלי, שנקרא חב"ד לובביץ', היחידי בכל רוסיה, תלוי פלקט גדול ושם... על זה אני מדבר גלוי, בכל מקום. גויים באים, מבקשים אותי, תן לי תמונה של המשיח. יש לי פאק של תמונות של הרבי, יש לי את המלך המשיח, ואני נותן גם להם, כולם יודעים את זה. אף על פי שיש היום כתות שונות, שהם מכריזים, אני יודע מה, אני עושה את שלי, וזה הולך ומתקבל בכל המדינה. וכך הייתי מציע גם לכולם. כן. אני ברגע זה פשוט... שמחתי על הכישרונות הטובים שלכם, השתדלתי לקצר, ואני שוב רוצה לברך את כולנו בברכה המסורתית. ואף על פי שאני כהן, רק יש לי, חוץ ממה שאני באופן אישי נותן ברכה ככהן, יש לי עוד עניין, זכות שהרבי שליט"א אמר לי שאני אברך יהודים, והוא התבטא ככה, ביידיש הוא אמר, בן שאידן ואני אברכם, ברך יהודים ואני אברכם.
כלומר שהברכה עוברת דרך השפתיים שלי, אבל הברכה היא שלו, של הרבי, או בלשון חז"ל, שכינה מדברת מתוך גרוני. אני רק נותן את הגרון, הברכה היא של הרבי. על כן אני אברך עכשיו כולכם, את כולכם, את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, בברכה המסורתית, יברך איכו אדינוי וישמרךו! אמן! יוירנו פונו ולכו וחונקו! אמן! איסו אדינוי פונו ולכו ויוסים לכו שולים! אמן! ושומו אשמי על בני ישראל ואני אברכם. יחי אדינינו מירינו ורבינו לובביץ' רבי משיח צדקנו והוא יוליכנו קוממיות לארצנו ויגלנו בגאולה האמיתית והשלמה שאין אחריה גלות במהרה וימינו נאו אמן. יישר כוח גדול לרב בלסקי, בוודאי שפתיחה כזאת עם הלב החם אפשר להמשיך לכל ההחלטות הטובות ולכל העניינים הטובים.